לדעת אם המצוינות אינה רק חלק ממך, אלא אתה עצמך. הערב, אנו מסיימים את סיום הכשרת מחזור אוגוסט 20 כלוחמים בחטיבת כפיר. במעמד זה, נוקיר את מצטייני מפקדי ההכשרה, שפעלו לילות כימים במסירות ואחריות אין קץ, על מנת להכשיר את הדור הבא של לוחמי החטיבה בצורה המקצועית, הערכית והאיכותית ביותר. אני מזמין את מפקד החטיבה, אלוף משנה ערן אוליאל, מפקד הבח, סגן אלוף יניר מלכה, את מפקד מגמת אורן, רב סרן עידן מועלם, ואת מפקד מגמת נצח יהודה, רן כנען, להענקת תעודות המצטיינים למפקדים המצטיינים. מפלגית מצטיין מחזורי, רס"פ פלוגת שמשון, סמל ראשון, אוריאל לוגסי. מק מצטיין מחזורי, מפקד כיתה במחלקה אחת, פלוגת דוכיפת, סמל ראשון, איתמר רביבו. מ"מ מצטיין מחזורי, מפקד מחלקה 4, פלוגת נחשון, סגן יותם שחק. וכעת, הענקת תעודת הוקרה לפלוגה המצטיינת. פלוגה מצטיינת, מחזור אוגוסט 20, פלוגת סיירת חרוב. כעת, יוענקו מגני הוקרה למפקדי הפלוגות. מפקד פלוגת נחשון, סרן אופיר אהרונסון. מפקד פלוגת שמשון, סרן עידו מזרחי. מפקד פלוגת דוכיפת, סרן אליאל שמואל.